טוב, מאיה. מה שלומכם הבוקר? בסדר. התמיד הזה. אתם יודעים למה? כי זה טקס מאוד מאוד מיוחד, ואנחנו גם שרים בו וגם רוקדים בו, ואנחנו לוקחים חלק בטקס הזה. לכן זה ממש ממש כיף. אבל את באת עם שחור. איפה שחור? מכנסיים? נכון, אתה צודק. לא נורא. יותר חשוב שאתם תגיעו בכחול ולבן, שאנחנו שמים מה? נפנפים בידיים, אוקיי? זה אנחנו נשים, שגנת תגיד לנו, אנחנו נשים. וכל ילד יקבל, מה? שני פרחים, אחד לבן ואחד. אתם זוכרים שסיפרתי לכם על הקופה שיש לי בבית? אתם זוכרים שסיפרתי לכם על הקופה שיש לי? תסתכלו, אתמול פתחתי אותה ומצאתי בה כסף. אוקיי, אז את הכסף הזה אנחנו נכניס לתוך המעטפה. מישהו שם כסף היום בקופה? אני שכחתי. כן, מציגים מכל גן, כדי שאנחנו נמסור לחיילים את המעטפות שלנו. גם יש ילדים אחרים באוטובוס שלנו. אני לא חושבת טוב. לא, בטוח שלא. רק אנחנו. מי שמאחורה? זה לא חשוב מי שמאחורה. אנחנו עולים לאוטובוס, כל ילד מוצא מושב פנוי ומתיישב. רגע, ילד אחד לא הגיע, זה אומר שאנחנו אומרים לו 31, בואו נספור אותם. טוב, בואו נתחיל לעבור מכאן. נראה לאט תעלה. שקעת אותם? איזה חג,